אז ככה. יום אחד הופיע בקיבוץ יונתן זיו, בחור חרוץ, עם קלשון בידו ובליבו משימה. באתי להפריח את השממה. החלוצים הביטו פה בשמחה, כל חבר חדש מתקבל בברכה. מהיום בו הגיע לא פסקה המלאכה, זרה וחרש ושתל בבטחה, תיקן מכונות, הניח, חולל, דג מדי יום מוש ופורל. טרם צאת החמה כבר פקח את עיניו, ועצם אותם שוב לאורה של כוכב. הוא עבד ועבד בנחישות ובמרץ, כך ליוני שלנו הייתה דרך ארץ. כך סיפרו לנו סרוליק, לייזר, פהט. הוא עבד כמו חמור ושכח ליהנות. אם היה רגע נח ומרים המגבעת, היה שם לב שיש גם בנות. כן, הבנות, הבחורות ההן, עם הקוקו והשרפן והברמודה לגופן, היו קורצות ושרות, עופות, יחפות, חורשות ולוחשות ומטפלות כנמלות. כולם חשבו שיוני פשוט לא מעוניין, למרות שלא כך היה העניין. כבר מזמן הוא זיהה את אותן הנשים שרוקדות לצלילי שירי עם מרגשים, ובהן הוא גילה אחת מקסימה, את הדר, היפה בחולצה רקומה. יוני חכך בנפשו איך לגשת, רק דגים הוא ידע לצוד עם הרשת. אולי אל הגורן, אולי לגבעה, אולי אל גדות הירדן בשקיעה. היכן וכיצד הוא יביט בעיניה ויחשוף את אשר אל ליבו בפניה? עזר אומץ, מילא עצמו עוז, לגם לחיזוק בקבוק גזוז, לקח נשימה אחת ארוכה, ניגש אל הדר והדביק נשיקה. הדר המומה מדרכו של הגבר, כי אצלנו בליטה כך לא נוהגים. התיישבה בזהירות על דרגש עץ בחדר וחשבה לעצמה, זה בעצם מרשים. יחדיו הם הלכו שלובות ידיהן אל האוהל של יוני, אל עתיד שלהם. ואם תנועו בזמן קצת אחורה, תראו אותם רוקדים לצלילי ההורה. By the record machine, I knew he must have been about 17.